שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אלינו למהדורה המוקדמת. מיד במהדורה, כמה אנחנו קרובים לבחירות. הפרשנים הפוליטיים מדברים על סוף דצמבר או אזור חודש מרץ. מיד נשמע פרטים. בארצות הברית, התובע הכללי אישר לחקור זיופים בבחירות. עד כמה שהזיופים היו עמוקים, מרק צל, נציג הרפובליקנים בארץ, יהיה איתנו. מי שכונה קייס הקייסים של העדה האתיופית הלך ביום ראשון לעולמו, אשתו נפטרה יום קודם. כנראה שלא שמעתם על זה בערוצי טלוויזיה אחרים, אנחנו נשוחח עליו ועל פועלו עם אחד מתלמידיו, וגם הסיפור המעניין הבא, במשרד החינוך במרוקו, החליטו להכניס את המורשת היהודית לספרי ההיסטוריה. למה קרה השינוי וכמה זה קשור לחימום היחסים בינינו לבינם? כל זאת בהמשך, מהדורה מוקדמת, מתחילים. אז אנחנו פותחים עם הבחירות, הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, שלום. כמה אנחנו קרובים לבחירות? כל פעם דיברנו על זה שלא לכחול לבן ולא לליכוד כדאי ללכת לבחירות, אבל נדמה שכדור השלג הזה מתגלגל ואי אפשר לעצור אותו. כן, אז למעשה, את יודעת, אנחנו כבר דיברנו על זה רבות. לכל מה שאני כרגע מבין ויודע, מדינת ישראל מיום ליום הולכת לבחירות, ויש אפילו שיגידו שהנאומים היום גם של בני גנץ, בכנסת וגם של ראש הממשלה נתניהו, הם למעשה תחילת קמפיין הבחירות. למה? מה היה בהם ש... בני גנץ מעל בימת הכנסת אומר לנתניהו בעצם שהוא מבקש שכל טיפול בנורמליזציה עם מדינות ערב יעבור לטיפול של משרד החוץ, אפילו הוא מציב את זה כדרישה. הוא גם אומר לכל מיני אנשים בסביבתו שהוא מבין שנתניהו כרגע מורח אותו סביב התקציב, ואף אומר, אני דורש להעביר את תקציב 2021 עוד לפני תום השנה, ביחד עם התקציב בדיעבד של 2020. לפי מה שאנחנו מבינים, יש כרגע מספר דברים שטורפים את הקלפים בבמה הפוליטית. אחד מהם כמובן זה ההפסד המסתמן של דונלד טראמפ בבחירות, הוא עדיין לא באופן רשמי, שמבחינת טראמפ, אם אנחנו יכולים להגיד משפט, אומר, אנחנו עוד ננצח, הוא לא אומר כן, נואש. כן, אנחנו נדבר על זה כן, אחר כך. כן, הוא מצייץ את זה היום בטוויטר. ולמעשה גם כל הטיפול בקורונה, האם יהיה חיסון מחברת פייזר, האם דווקא הבשורה תגיע מישראל, הדברים האלה בהחלט יכולים לטרוף את הקלפים. כמו שאמרנו עד לפני מספר שבועות, שני דברים. במידה וטראמפ היה מנצח ובמידה והיה חיסון לקורונה, נתניהו היה מפרק את הממשלה לכל הפחות תוך מספר ימים או שבועות. כאשר ביידן עולה ובאמת יש ממשל אמריקאי שלא ברור עדיין אם הוא דווקא יחזק את הימין מתוך איזשהו חשש, או דווקא יחליש וינסה להעצים את השמאל, הקלפים שוב פעם מתערבבים, okay. ואנחנו נצטרך להיות סבלניים יותר. אוקיי, okay, בואו נדבר על נפתלי בנט, שיוצא אתמול מפגישה עם גבי אשכנזי, לפני שבוע מפגישה עם גנץ. הפגישות האלה מתועדות, הן לא נעשות ככה במסתרים. איך שהוא יוצא ככה מהחדר, זה בדיוק בזמן שיש כתבים בחוץ, וככה כולם יכולים לתעד את זה בכנסת, בקומת הממשלה. למה בעצם זה מתועד וזה בחוץ? מה האינטרס של שני הצדדים? אז קודם כל, באמת אם הם לא היו רוצים שיהיה תיעוד לדבר כזה, כנראה שהם היו נפגשים שלא בתוך מסדרונות הכנסת. אפשר באמת להבין מזה שזה לא משהו שהם רצו להסתיר אותו יותר מדי. דברים כאלה קורים כמעט תמיד במסדרונות הכנסת, שחברי כנסת גם מהאופוזיציה וגם מהקואליציה נפגשים. לא, לרבות... יש פה פגישה שמיועדת לעיניים של מישהו. עכשיו אני שואלת אותך, מי אמור לראות על מי זה אמור לאיים, או איזה עיתות זה אמור... אז באמת, אם אנחנו... אנחנו באמת מנסים רגע באמת לפרש את הדברים, אז ככל הנראה נפתלי בנט רוצה להגיד, אני שחקן מרכזי במשחק שקוראים לו בחירות 21, ב-99% הם יקרו ב-21, אני רוצה שתתחילו לספור אותי, אני מדבר עם כולם, זה משהו כרגע מציג בפני כולם, גם אתמול בריאיון כאן אצלנו בערוץ 20, בסיפור המרכזי, הוא אומר, אני כרגע לא החלטתי אם אני מכריז על עצמי, למרות שימינה באיזושהי הודעה. כל הזמן הם אומרים את זה, וגם אלה שקד, וגם מתן כהנא שישב. אבל הוא בקולו עדיין ככה נשאר נחבא אל הכלים. מצד שני, הוא לא אומר אם הוא ילך עם המחנה השמאלי באופן מובהק, הוא לא קורא לו, המחנה השמאלי אנחנו כן, והוא גם מסרב להגיד שהוא ילך עם נתניהו באופן ודאי. אם אנחנו באמת יכולים להגיד שני דברים ודאים שקשורים למערכת הבחירות המסתמנת, ובפרט על מפלגת ימינה, זה אחד.
אם לגוש הימין יהיו 61, האופציה לנסות להקים ממשלת ימין שחלמו עליה במשך כשנה וחצי בשלושה מערכות בחירות, כנראה ינסו למצות אותה. במידה ולא, אני גורס בסברה לא אחת, שבנט כן ינסה להקים איזושהי ממשלה עם שותפים כמו אייזנקוט, גנץ, לפיד, אשכנזי. זאת בעצם ועוד. האופציה הקלה שלו. אם הוא רוצה ללכת לממשלת ימין, הרי שהייתה את האופציה הזאת, הוא ונתניהו לא מסתדרים משני הצדדים. יש הרבה אנשים שחולמים להיות ראשי ממשלות היום, גם בכנסת ישראל וגם במערכת הפוליטית. יש אולי רשימה של 12-13 אנשים בולטים בזירה הפוליטית, שהוא מאוד רוצים לראות את נתניהו מסיים את תפקידו. יכול מאוד להיות שבנט ינסה להוביל את הגוש הזה, כנראה זה יקרה אחרי הבחירות, אבל בסופו של דבר אני כמעט בטוח שאם גוש אבל אם הוא אומר את הדבר הזה לפני הבחירות, הוא מתכווץ הוא לא יגיד את זה לעולם. למספרים מאוד מאוד הוא קטנים. לא יגיד את זה לעולם, לדעתי, אבל זה שהוא לא אומר, הוא דווקא יעשה טעות יותר גדולה אם הוא ינסה לעשות את מהלך ליברמן, שבמשך כבר שנה ויותר מסרב לשייך את עצמו לאיזשהו גוש פוליטי, אז הוא באמת הצליח להביא את עצמו מ5-6 מנדטים לאזור ה8 מנדטים, אבל במקרה של בנט, לדעתי, ביום פקודה, זה בדיוק יזיק לו, מהסיבה הפשוטה שאנשים יגידו, אולי בנט לא באמת ימין, למרות שלכל הדעות ימינה היא מפלגת ימין, וזה אז יגרום לשתיית מנדטים שהליכוד ככל הנראה תבצע. שהוא כבר מכיר את זה שוב ושוב. כן, אבל חשוב לציין, המשפט שהתחלתי להגיד, אם בסופו של דבר גוש הימין שאנחנו מכירים, שזה ימין, הליכוד, המפלגות החרדיות, יצליחו להביא יותר מ-61 מנדטים, הלחץ הציבורי שיהיה, הוא יהיה כל כך גדול, שיהיה באמת קשה לראות איך גם נתניהו וגם בנט יסרבו להקים ממשלה כזאת, אם וכאשר כמובן. מעניין, בוא נדבר על המתקפה למנסור עבאס, יושב ראש רשימת בלד, מתוך רשימת רע"מ, מתוך הרשימה המשותפת, וזה אחרי מגעים שלו, או איזושהי התקרבות אל מול ראש הממשלה נתניהו. היום הם הצביעו אגב שוב נגד הסכמי שלום, פתאום הם מתנגדים להסכמי שלום. איך אתה רואה את הדברים? תראי, אני לא חושב שיש איזושהי התקרבות, ודאי לא פורמלית, בין יושב ראש רע"מ מנסור עבאס לבין ראש הממשלה נתניהו, אבל דבר אחד אני יכול להגיד לך בוודאות, שהקולות במערכת הפוליטית אומרות שככל הנראה נתניהו יפרק עוד איזושהי רשימה פוליטית אחת, לאחר שהוא כבר עשה כמה וכמה פירוקים כאלה בתקופה האחרונה. יש כן קרע בתוך הרשימה הערבית המשותפת. מצד אחד מפלגת רע"מ רואה את הנורמליזציה עם העולם הערבי, והיא אומרת בעצם למה לא? אנחנו בסופו של דבר מייצגים ציבור ערבי שחלקו נאמן למדינת ישראל ורוצה בטובתה. ומצד שני יש את רשימת בלד, שהיא ביזבק שם בקולי קולות צרכה על מנסור עבאס וכינתה אותו בכל מיני כינויים שרומזים אפילו על גבול הבגידה בהם. אז אנחנו לא יכולים לדווח שיש איזשהו מגעים בין הליכוד לבין רשימת רע"מ, ממש לא. אבל אנחנו כן יכולים להגיד שבסופו של דבר, בכל מה שקשור למנסור עבאס ולמפלגה שלו, הם כן מתחילים לבזול לכיוון של איך הם מצליחים אולי להטיב מעט עם החיים של האזרחים הערבים במדינת ישראל. אני מקווה, למה לא? אתה חושב שבסופו של דבר יהיה אפשר להגיע להסכמות סביב התקציב, או שהדבר הזה גמור? הסיכוי שאנחנו נראה מעבר תקציב רק לשנת 20 בלבד, במהלך שנת 20 כמובן, זה רק אם יהיה איזשהו הסכם חתום, כולל חקיקה משמעותית, שיחייב את נתניהו להעביר תקציב. אני לא מכיר איזושהי קונסטלציה כזאת, ממש בחודש ינואר, ממש בתחילתו של 2021. אני לא רואה את זה קורה, ולכן אני עדיין מאמר על כך שב-23 לדצמבר אנחנו נפרק את הממשלה, אבל אני כן אסייג ואומר, אנחנו ראינו מה קרה היום בצפון מדינת ישראל, אנחנו מדווחים על פי כל מיני פרסומים שיש הגברת כוננות, גם מישור הביטחוני. רק נגיד רחפן של חיזבאללה נכון, חדר לישראל. נכון, רחפן של חיזבאללה חדר והופל על ידי כוחותינו. אנחנו רק באמת יכולים להגיד שגם מישור הביטחוני וגם ההיבט התחלואתי בסופו של יום במדינת ישראל יכולים לטרוף את כל הקלפים. גם דוקטור אלרועי אמרה שלא מן הנמנע שאנחנו נחזור לסגר תוך חודש, אם בסופו של דבר יהיה איזשהו משבר כן. ביטחוני או בריאותי, ככל הנראה זה ידחה את מועד הבחירות. אוקיי, בוא נגיד שלום לרב רפי פרץ, השר לענייני ירושלים ומורשת, שלום. שלום, שלום שרה, שלום לצופים. ולהלל. אתה חושב שאין ברירה אלא ללכת לבחירות? אני חושב שאנחנו צריכים לקרוא למנהיגים שלנו, גם לנתניהו וגם לגנץ, למצוא דרך לסדר את ההדורים
לא יכול להיות שנלך לבחירות. מדינת ישראל עברה את זה יותר מדי פעמים בשנה האחרונה. אנחנו צריכים לעשות כל מאמץ. יש לנו משבר גדול מאוד בנושא הקורונה, ואנחנו כאיש אחד מחוברים לנושא הזה, בממשלה בוודאי, ואני בטוח ש... ואני קורא מכאן למנהיגים למצוא את הדרך, לסדר את התקציב ולצאת לדרך, להמשך הדרך. אני מעריך שלא יהיו בחירות בזמן הקרוב. השר פרץ, אנחנו בהחלט מבינים שהאמירה כרגע אחראית יותר זה לא ללכת לבחירות, אבל בסופו של דבר הקואליציה לא מצליחה להתנהל. האם כאשר נלך לבחירות, אתה לא פוסל חבירה חזרה למפלגתו של בנט באיזושהי רשימה מאוחדת של הציונות הדתית? אני עכשיו עוסק בשני דברים. קודם כל, כשר ירושלים, בכל המשבר הירושלמי בנושא הקורונה, גם בבתי המלון, 65,000 אנשים במעטפת של המלונות וכל השירותים מסביב מובטלים עכשיו, וזה קריטי הדבר הזה, גם כל העסקים, לנסות לסדר את כל הדברים האלה, וכמובן בנייתו של הבית היהודי, הבית היהודי שהוא המפלגה של הציונות הדתית. כשהבית היהודי יהיה חזק, אנחנו נוכל לבוא על המגרש לכל מקום, מעוצמה וממקום נכון. השר אני פרץ, עובד על זה, אני פרץ, מנסה לעשות פריימריז אצלנו. השר פרץ, במחילה מכבודך, אבל גם לפי סקר שפורסם בערוץ 20 לפני יומיים, מפלגת הבית היהודי למעשה לא כל כך קיימת, והיא אפילו רחוקה משמעותית מאחוז החסימה. בסופו של יום, אם מפלגת הבית היהודי בראשותך לא תחבור לרשימה פוליטית נוספת, ככל הנראה אתם לא תהיו בכנסת הבאה. קודם כל אני אומר עוד פעם, כל האופציות על השולחן כמובן. אני דווקא הסקר של ערוץ 20 היה סקר מאוד, מאוד מחמיא לבית היהודי כמפלגה המרכזית של הציונות הדתית. אנחנו אני יודע שאם יהיה לי את החודשיים, שלושה, ארבעה, אני עובד בטירוף בכדי לחבר את כל הפעילים ולהניף את הדגלים של הציונות הדתית, ואני רואה שלאט לאט המפרס הזה מתמלא אוויר ואנחנו נתקדם. אני במקביל קורא לכל שותפיי בציונות הדתית לבוא ולחבור לציונות הדתית אחת גדולה ומשותפת. אתה בעד פריימריז בציונות הדתית? פתוחים לכולם ולא יוצא מן הכלל? אני בעד פריימריז, אני בעד מפקד, אני אפילו פניתי בזה לאיחוד הלאומי לבצלאל, הוא לא ענה לי, ואני מנצל את ההזדמנות לפנות פעם נוספת. ביקשת, רצית, בוא נעשה את הדברים האלה. מי שיבחר, אני אכבד כל בחירה שתהיה. השר פרץ, אני ארצה שאלה נוספת לסיום. אתה בסופו של דבר, בבקשה, בהקמת הממשלה חברת לבנימין נתניהו ולמעשה זנחת את נפתלי בנט. האם לאחר בחירות נוספות אנחנו יכולים לראות איזשהו שינוי בגישה? תראה, אני נמצא בממשלה שבחרתי להיות בה. אנחנו הלכנו ביחד, נפתלי ואני, מתוך כוונה להיות חלק מהקואליציה. לצערי הרב, אני המשכתי את הדרך הזאת, לצערי הרב הם בחרו אחרת. אני עם נתניהו, אני סומך על נתניהו, אני מעריך מאוד את העבודה שלו, אני רואה אותו עובד יומם ולילה לטובתה של מדינת ישראל, ואני בהחלט ארצה להמשיך בממשלה הזאת גם בהמשך. אתה תשמח אם בנט תצטרף אפילו לפני פירוק הממשלה לממשלה? יש איזשהו סיכוי כזה לדעתך? בנט מוזמן. בנט אדם ערכי וישר ומוזמן בשמחה, ואני ראיתי אותו כשר ביטחון ואני מכיר אותו היטב, והוא יוכל לתרום הרבה מאוד לממשלה בעת הזאת. אוקיי, הרב רפי פרץ, נתתי להעלה לנהל את השיחה הזאת. אנחנו נסתפק בזה עם הכותרת שאתה קורא לבצלאל סמוטריץ' להתדבר אחרי שלא ענה לפניות שלך. תודה רבה, הרב רפי פרץ. שלום שלום וערב טוב, תודה רבה. ותודה רבה לך, הלל ביטון רוזן. אנחנו עכשיו למאבק העולמי בקורונה. פרופסור יוסי קרקו, מנהל המחקר לניסויים קליניים בהדסה, שלום. שלום רב. מה שלום הנרוטולונגי, הנסיין הראשון של החיסון שדיברנו איתו כאן לפני שבוע?
נסיאן מרגיש היטב, יחד איתו יש כבר היום בסביבות כבר עוד 15 נסיינים, הם כולם מרגישים היטב ואין שום תופעות לוואי יוצא דופן, אנחנו ממשיכים במלוא המרץ הלאה. כמה אנשים כבר התחסנו? עד סוף השבוע סך הכל התחסנו בסביבות 46 משתתפים, ואם הכל יימשך כשורה, כמו שזה מתנהל כרגע, אני צופה שתוך שבועיים נשלים את הפאזה הראשונה שמונה 80 משתתפים. ולמה אתם מצפים לראות? האם יש איזה שהם תופעות לוואי, או מה אתם בעצם בודקים בתקופה הקרובה? החלק הזה נועד בייחוד לבטיחות, להראות שהחיסון לא יוצר תופעות לוואי יוצאות דופן. אנחנו גם עוקבים אחרי התפתחות של נוגדנים בתגובה של הגוף, שיכולים להיות סמן לכך שהחיסון הזה יעיל במניעה של ההידבקות, אבל זה דבר שהוא כמובן לא הדבר העיקר. והחיסון עצמו הוא בעצם אמור להראות נוגדנים בגוף, או שכאשר אדם נחשף לחולה קורונה, אז יהיו לו נוגדנים והוא לא הרגיש מחלה? מה שקורה כשאתה מקבל את החיסון, הרי החיסון מורכב מנגיף שהוא לא תוקף בני אדם, אבל שהנדסו אותו בצורה כזאת שהוא יתחפש לנגיף קורונה. כשהוא מגיע לגוף, שאנחנו מזרקים אותו באזור ההזרקה, האדם יוצר נוגדנים ועוד כל מיני תגובות, ויוצר זיכרון חיסוני. אם הוא ייחשף מתישהו לנגיף, הוא אמור, הנוגדנים האלה שנוצרו, והתגובה החיסונית הכוללת אמורה למנוע את התפתחות המחלה. חברת פייזר הכריזה שהחיסון הניסיוני שלה לקורונה יעיל ב-90%. מה זה אומר? שיש חיסון? אולי אתם לא צריכים להמשיך ולעבוד על חיסון אחר? קודם כל זה חדשות ממש משמחות, אבל צריך כמדען וכאיש מחקר בעצמי, צריך תמיד להיות זהיר כשהמידע שהתפרסם הוא בעצם פרסום שיווקי. אין לנו עדיין מידע אמיתי, לא ראינו אותו. כלומר, מחקר שהתפרסם בצורה מדעית. נכון, זה עדיין לא פורסם בספרות כספרות מדעית, וברגע שזה יתפרסם יהיה יותר קל, אבל צריך להבין מה בעצם התפרסם. המחקר הזה, בפאזה השלישית שלו כבר, גייס מעל 40,000 משתתפים. 20,000 מתוכם קיבלו את החיסון עצמו, ועוד 20,000 קיבלו חיסון דמי. עכשיו, עד כה, שימי לב, מתוך כל ה-40,000 האלה, כן. נדבקו בנגיף 94 אנשים. ממש מספר קטן. אלא מה? ששיעור הנדבקים בקבוצה שקיבלה את חיסון הדמי הוא הרבה יותר גדול. ולכן על סמך זה החברה אמרה, תראו, יש לנו הוכחה שאולי באמת החיסון הזה יהיה יעיל, אבל המספרים הם קטנים מאוד. אבל מה זה, עשו להם הדבקה מכוונת? כי יכול להיות שאחרים לא נחשפו לחולי קורונה. נכון, היום לא ניתן לבצע בשום מקרה מחקר שבו מדביקים אנשים במתכוון. כי זה לא אתי. אלה אנשים שקיבלו את החיסון, נשלחו לחיות את חייהם ונדבקו כמו שכל אדם אחר נדבק. וההפרש בין כמות הנדבקים בקבוצת החיסון האמיתי לעומת החיסון הדמי הוא מספיק גדול כדי להגיד שזה מרמז על זה שזה יהיה יעיל. אבל שימו לב, הבדיקה הזאת בוצעה שבוע לאחר מתן החיסון השני, כי זה ניתן בצורה של שתי מנות, בהפרש של 21 יום אחד מהשני. אז באותו יום, בנקודת זמן אחת, מעין איזה צילום מצב של נקודת זמן, באמת היה הבדל, וההבדל הזה כאמור במספרים מאוד קטנים. אבל איש לא יודע למשל מה יקרה עוד חודש, עוד חודשיים, עד כמה זמן ההבדל הזה, או ההגנה הזאת יימשך. ולכן צריך להיות מאוד מאוד זהירים. יש לנו הוכחה ראשונה שאולי יש סיכוי שהחיסון הזה יהיה יעיל, צריך להמתין לתוצאות הרשמיות. אגב, הוא עובד על אותו, על אותו רעיון כמו החיסון שלכם? לא, זה חיסון שמבוסס על מה שנקרא messenger RNA, כלומר זה חומר גנטי שהוא מוזרק לגוף, והאדם יוצר בעקבות החומר הזה את החלבון שהוא כמו חלבון של, חלבון שמקורו בנגיף הקורונה, ושוב הגוף מייצר נגד זה נוגדנים. החיסון של המכון הביולוגי, שאנחנו גאים להיות חלק ממנו, הוא חיסון שמבוסס על וקטור. כלומר, לוקחים נגיף שנקרא VSV, שהוא לא תוקף בני אדם, ומהנדסים אותו כך
שהוא יבטא על פני המעטפת שלו חלבון של נגיף הקורונה. בעצם נגיף שיתחפש לקורונה. כשמזריקים אותו, הוא לא יודע לגרום למחלה בבני אדם, אבל הגוף מזהה אותו כאילו הוא נגיף קורונה ומפתח נגדו נוגדנים. אנחנו מאמינים שהשיטה הזאת היא יעילה, ושתייצר באמת חיסוניות שתהיה כזאת שתמנע הדבקה, וזה דבר שכמובן נצטרך להוכיח. כמה זמן להערכתך, אם הכל הולך כשורה, אפשר להגיד שיש חיסון שהוא באמת יעיל, והוא גם אפשר לייצר אותו בכמויות כאלה שיספיקו לפחות למדינה שלנו? תראי, אני אדם אופטימי, אז אני מסתכל על הכל בזווית האופטימית, אבל בזהירות המתבקשת כחוקר. אם פאזה ראשונה תתקדם כמו שאני צופה ותיגמר עד עוד שבועיים, שלושה, ופאזה שנייה תיקח בערך עוד חודש, חודשיים, אז הפאזה השלישית, זו אותה פאזה שעל פי התוצאות של הנדיים, החיסון באמת מונע הדבקה, תתחיל בתחילת השנה הבאה, ומתישהו באמצע השנה, או לקראת החצי השני של השנה, יהיו בידינו מספיק נתונים כדי להגיד, החיסון הזה באמת יעיל ובטוח. אוקיי. צריך להגיד, צריך להגיד אבל שהייצור של החיסון כבר החל. כלומר, אנחנו לא ממתינים עד השלב ההוכחה הסופי, אנחנו מקווים שהחיסון יהיה יעיל וצריך להתחיל לייצר אותו, הוא כבר מיוצר בימים אלה. כן, אוקיי, ורק לסיום אני אשאל אותך, אתמול פתאום התוודענו לכך לידיעה המחרפנת שיש מוטציה בחורפנים, מה זה אומר? זה אומר שיכול להיות שצריך לעשות חיסון אחר? הידיעה הזאת היא ידיעה שצריך לבדוק אותה בצורה יסודית. אנחנו עדיין לא יודעים אם הנגיף הזה שתקף את החורפנים, או כשהוא השתנה אצל החורפנים, הוא אחרי זה יתקוף שוב את בני אדם ויתבטא בצורה שונה. אין לנו כרגע שום מידע על זה, וגם אם הדבר הזה יקרה, אין יסוד, אין איזושהי הוכחה שאומרת שהחיסוניות שנוצרה לנגיף שאותו שקיים, או אותו חיסון, לא יהיה מספיק יעיל, עבור גם וירוס שעבר מוטציה. אבל הזה נדמה לי שאמרו, דייה לצרה בשעתה. תודה רבה לך, פרופסור יוסי קרקו, תודה שהיית איתנו. תודה גם לך. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. הפלסטינים חותרים לחידוש המגעים לקבלת כספים שהם מוחזקים בישראל, זה כנראה כשהם מעודדים מהניצחון שנראה של ביידן, תכף נדבר גם על זה, ואיתנו תת אלוף במילואים אריאל כנף, הוא חבר תנועת הביטחוניסטים, רמת פיקוד דרום לשעבר, שלום. ערב טוב. אז הם נזכרים מאוששים, ככה הרגשנו שהם מאוד היו חבוטים בזמן האחרון עם כל הסכמי השלום שהיו לנו עם המדינות המתונות, ועכשיו בעידוד רב הם חוזרים לבקש את כספים שמגיעים להם? כן, השמחה עוד מוקדמת. כספים שהם סרבו במשך כל התקופה הזאת לקבל. הם גם הפנו איזושהי שאלה עכשיו, איך האם אנחנו עדיין ערבים להסכמים שלנו, האם אנחנו עדיין נהיה בתוך ההסכמים שלנו, שזאת שאלה כמובן חצופה לגמרי, ואני מקווה שהממשלה לא תענה עליה. חצופה לגמרי כי הם לא קיימו אף פעם הרבה מאוד דברים מתוך הסכם אוסלו, ולכן אין להם גם מה לבקש בתוך העניין הזה. אם הייתי יכול להמליץ לממשלת ישראל מה לעשות עם זה, זה פשוט לא להגיב לזה. אתם יודעים איפה למצוא אותנו, אתם יודעים מה אתם צריכים לעשות, פשוט תעשו את מה שמתבקש מכם ונוכל לדבר. כן, כבר ראינו שאבו מאזן פנה לאנשי ביידן ואמר להם שהוא מוכן להמשיך במסע ומתן מאיפה שהפסיקו איתו וכולי וכולי. אני חושבת שהתחושה שלהם שאולי הם סוף סוף יחזרו להיות במרכז העניינים, היא צריכה להטריד אותנו. כן, קודם כל היא צריכה להטריד אותנו באופן כללי בגלל השינויים שחלים כרגע בשטח. אבל זה, או שיחולו בשטח, אבל אני לא חושב שאנחנו צריכים עדיין לקפוץ לתוך הבריכה הזאת. יש זמן, צריך לקחת נשימה ארוכה, לא לשתף פעולה עם פרובוקציות שלהם בשום צורה, ובעיקר, לדעתי, להמשיך לקבוע עובדות בשטח. צריך להמשיך להגביר את ההתיישבות, שמחנו לשמוע על זה שיש כבר אישורים לכל מיני דברים, להמשיך חזק מאוד עם עם הדברים האלה, ולתת להם להמשיך להתבחבש בלוא האינסופי שלנו. תגיד, את צייב עריקת הכרת?
סאי בריקאת מהדברים שעולים בתקשורת ומתקופות קצת יותר מוקדמות, כן, זה שמת הוא לא אוהב ישראל גדול ולא הייתי מזיל דמעה לא, זה פשוט מדהים, הבן אדם איש אשף, תומך טרור, התבטא בלי סוף על, והלך לעודד משפחות של מחבלים שרצחו, ופה השמאל הישראלי באיזה השתפכות על איש השלום שהלך לעולמו. כן, ההתבטאות הכי גרועה שלו הייתה זה שהפלסטינים לעולם לא יכירו במדינת ישראל כמדינה יהודית, בניגוד להסכמי אוסלו, בניגוד לכל ה... דברים שנחתמו, זה האיש מת עכשיו, ואכן אני מצר על כל הדברים שהשמאל מתאר אותו. הוא אמר עוד משהו פעם, וזה אומר משהו על המנהיגים... הלך לבקר את המחבלים שרצחו את גנדי או את המשפחות שלהם. הוא אמר גם עוד משהו שמראה משהו על המנהיגים שלנו קצת. בקמפ דיוויד קיבלתי 90%, קיבלנו 90%, ולאחר מכן אצל אולמרט קיבלנו 100%, אז למה שנרוץ? נקבל 120%. נחכה, נקבל הרבה יותר. זה אומר עלינו משהו, שאנחנו לא יושבים ואומרים מה האינטרסים האמיתיים שלנו בתוך כל הסיפור הזה, ולמה אנחנו מתנגדים בכל תוקף. כן. תת-אלוף במילואים הראל כנפו, תודה רבה שהיית איתנו, ושלום למרק צל, יושב ראש המפלגה הרפובליקנית בישראל. ערב טוב. טוב, אנחנו עם התנודות האלה במה שקורה בארצות הברית, כאן בערוץ אתה יודע, קיווינו שזה יהיה חד משמעי לטראמפ, אבל אנחנו, מה, איפה זה עומד? קודם כל, אנחנו רוצים לסיים את הספירה שם. מה שקרה, כל ההכרזות של ביידן הצליח, לאור או בניגוד למה שבאמת קרה בשטח, זה מדהים. זאת אומרת, מי שקובע מי יהיה הנשיא הבא של ארצות הברית, זה המדינות בארצות הברית. לא ערוצי הטלוויזיה? לא. פשוט חשבתי. לא רק זה, אתה ראית שיש אחרי בטלוויזיה, כולם חושבים, זהו, זה נגמר, דונלד טראמפ הפסיד, וזה אפשר כבר לחגוג בניו יורק, בוושינגטון וכו'. רגע, אבל בוא נדבר ריאלית. כן, בבקשה. כמה הוכחות, אנחנו יודעים שהתובע הכללי בארצות הברית אמר שאכן צריך לחקור את הזיופים שנעשו בבחירות. כן, במישיגן. אנחנו גם יודעים שכמעט בכל מערכת בחירות תמיד יש... איפה שהם אי סדרים וזיופים וכו', עד כמה הוא יוכל להוכיח שזה בהיקף גדול? לא בהיקף כזה, לא. ומה שאנחנו רואים עכשיו, הדבר הזה היה מתוכנן מראש. היה ממש... בוא תן לי דוגמאות. למשל בפנסילבניה. יש לפנסילבניה 20 קולות אלקטורים, נכון? כן. מאוד חשוב. הבוקר, אגב, בגלל כל האי-ודאות בפנסילבניה, הורידו את ג'ו ביידן 20 קולות האלה. למה? מכיוון שלמשל, כל הקולות שהם הגיעו אחרי סגירת הקלפי ביום שלישי, עשינו יום רביעי, היו פסולים. עכשיו, בית משפט עליון אמור לדון בדיוק על העניין הזה, אולי עוד השבוע, להגיד אם זה כל הניסיונות כדי להאריך את הזמן להגשת הקולות האלה, זה חוקי בפנסילבניה, לפי החוקה האמריקנית. Mm-hmm. ואנחנו רואים את זה שזה פשוט... ועד כמה בית המשפט, למשל בפנסילבניה, יהיה ישר ויהיה הליך הוגן וצודק? וקודם כל זה לא עניין של הגנות. הבית משפט בפנסילבניה, אין להם סמכות להאריך את המועד להגיש את הקולות האלה. אין סמכות. וכל הניסיון הזה לעשות כך, פשוט נגד החוקה הפדרלית ופנסילבניה, והחוקים בפנסילבניה והחוקים הפדרליים. אני מבינה ששם... בין היתר, זה רק אחד רשימה ארוכה. אני אתן עוד דוגמה ברשימה. משקיפים של הרפובליקנים שלא הורשו להיכנס לתוך אולמות ספירת הקולות. מדהים, 623,000 קולות נכנסו ונספרו בפנסילבניה, כל עוד שכל העובדים דמוקרטיים בפילדלפיה ובפיטסבורג הרחיקו את כל המשקיפים הרפובליקנים נגד החוק. בכוח? ואיך הם הרחיקו אותם? מה, דחפו אותם?
למשל, הם היו צריכים לפי החוק להיכנס, להיות, להסתכל. וכאשר השופט בעליון בוושינגטון אמר להם להפריד את הקולות האלה ולבדוק אותם, המשקיפים היו צריכים, פשוט הם זרקו אותם מהחדר. ואחרי שהם אמרו להם בית משפט להכניס אותם, הם הביאו את כל הספירה למקום אחר בחדר, כדי שהם לא יראו. אז אנחנו מדברים על... במישיגן אותו דבר, בוויסקונסין אותו דבר, באריזונה ובמקומות אחרים יש, גם בג'ורג'יה עכשיו. אז עכשיו אני שואלת, מרק, מה אתה אומר לנו? אתה אומר שיכול להיות שאנחנו רואים את טראמפ כנשיא שוב? זה יכול להיות. ומה שאנחנו רוצים לעשות כרגע, שרה, זה שתהיה ספירה הגנת ושקופה ודמוקרטית, מדויקת. זה מה שאנחנו רוצים. לא, אנחנו לא אומרים, אנחנו זכינו, או ביידן זכה. אנחנו רוצים פשוט לדאוג לכך שזה יהיה נכון. זה יותר מדי, יותר מדי מקרים שקרו בכל רחבי ארצות הברית. אני לא דיברתי על כל הבעיה עם המחשוב. המחשוב שהיה בשליטה, בכל המדינות האלה שליטת הדמוקרטים. ואנחנו יודעים עכשיו בדיוק איך הם עשו את השינויים האלה. אוקיי, אבל... בבת אחת. ובכל זאת... ביום רביעי בבוקר. אחרי כל מה שאתה אומר, יש קבוצה של אנשי סנאט רפובליקנים, שבעצם קוראים לטראמפ לוותר ולהודות בהפסד שלו. לא, שרה. יש אולי אחד, זה מיט רומני. רק הוא? זה לא מכתב עם 30 איש? מה? לא ראיתי שום מכתב 30 של סנטורים. אולי מבית הנבחרים. אני לא חושב. אנחנו, מה שאנחנו מתכוננים עכשיו זה סדרה של כנסים מסיביים עם הנשיא בכל רחבי ארצות הברית, כדי לערער את הציבור. הציבור באמת מתקומם לגבי מה שקרה עכשיו. זאת אומרת, אם מתברר אחרי כל הביטיקות והכל בסדר וביידן ניצח, אין לנו שום טענה. אבל אם, כמו שאנחנו חושבים, שבכל המדינות האלה הייתה כוונה ובפועל גם להפוך את הלנדסלייד של דונלד טראמפ ברגע האחרון עם הצפת של קולות מזויפים או בלתי חוקיים, אז אנחנו רוצים לדעת את זה, וגם כל הציבור. הדמוקרטיה בנויה על זה בארצות הברית. כן. אם אין נאמנות בתוך... האמת שהיא בנויה על זה גם פה. מרק צל, יושב ראש המפלגה הרפובליקנית בישראל. תודה רבה. תודה. ושלום ליונה שרקי, לעורך הדין דוקטור יונה שרקי, המרכז למדיניות הגירה הישראלית. ערב טוב. אנחנו מדברים על מענקי לידה, מימון חופשות לידה וקצבאות ילדים, שהם בשווי של 250 מיליארד שקלים שהולכים למסתננים, בעצם לשוהים בלתי חוקיים בארץ. בוא תן לנו את הפרטים. תראי, בסביבות 2001, יש פולמוס שלם שמתקיים בישראל בין הביטוח לאומי לכנסת, בנוגע למענקים וביטוח בריאות וכן הלאה, שניתנים על ידי הביטוח לאומי לשוהים בלתי חוקיים בישראל. זה ניתן על פי חוק? אז בזמנו, היה, בוא נגיד, וקום סביב הסוגיה הזו, והביטוח הלאומי זעק שיש הרבה מאוד כספים שניתנים במסגרת ייחודי משפחות עם משפחות של ערבים ישראלים, פלסטינים וכן הלאה, ושהדבר הזה צריך להיפסק מכיוון שמדובר במיליונים רבים של שקלים של משלמי המיסים בישראל. על רקע הפולמוס הזה ב-2006 מחוקק חוק, החוק הזה קובע שלמעשה לא יינתנו גמלאות ביטוח לאומי לשוהים בלתי חוקיים בישראל. בית המשפט העליון נזקק לסוגיה הזו במסגרת בגץ שהוגש על ידי ארגונים כאלה ואחרים על מנת לעצור את הדבר הזה, ובית המשפט מקבל את עמדת המדינה, שהיא עמדה שבעצם מתכנסת מאוד, שבעצם אומרת מענק לידה היות והוא ניתן בפעם אחת איננו גמלה, וממילא ניתן לתת אותו גם לשוהים בלתי חוקיים. מכאן בסביבות 2013 יש מי שמחליטים, כן, ש גם דמי לידה וגם דמי אשפוז יינתנו ליולדות של שוהים בלתי חוקיים. Okay. צריך להבין מה זה אומר. מה זה דמי לידה? דמי לידה זה תקציב שניתן כדי לעודד ילודה. לעודד ילודה, והכסף הזה היום ניתן לשוהים בלתי חוקיים,
במקום לומר להם, להראות להם את הדלת החוצה, אנחנו נותנים להם עידוד להישאר כאן וללדת בישראל. זה באמת מדהים. עכשיו, אולי כדאי באמת לעשות הפרדה כמו שמערכת המשפט רצתה לעשות לכתחילה. יכול להיות שמענק לידה, אמא, גם אם היא שואה בלתי חוקית, נמצאת עם התינוק, אוקיי, אנחנו מתוך ישראל רחמנים בני רחמנים נשלם לה. אבל אתה אומר, אין שום הפרדה, זה הולך ותופח. זה הולך ותופח, ובסופו של יום זה מכביד מאוד על משלם המיסים הישראלי. אנחנו בסופו של דבר משלמים 105 מיליון פחות או יותר על דמי לידה, עוד 150 בקירוב אנחנו משלמים על מענקי לידה ועל דמי אשפוז, והדבר הזה אין סוף, בתקופה שבמדינת ישראל וקצבאות ממילה נכנסת... וקצבאות ילדים אגב וממילה, גם? וממילה אנחנו נכנסים לתקופה של גירעון תקציבי של המדינה, ובזבוזים כאלו, שהם מנוגדים לחלוטין גם ללשון החוק, אבל גם ללוגיקה שבבסיס המענקים הללו, זה דבר שהוא פשוט באמת, לא מתקבל על הדעת. באמת מדהים. קצבאות ילדים אגב גם נמצאים בתוך הסל הזה? יפה. אז ילדים של שוהים בלתי חוקיים בישראל נהנים מסל שירותים, בעיקר שירותים חינוכיים, שניתנים על בסיס אמנות בינלאומיות שישראל חתומה עליהם. אנחנו לא באים בטענות הדבר הזה, אנחנו חושבים שכל ילד שנמצא בישראל, בין אם באשמתו או לא באשמתו, צריך לזכות כאן לחינוך מינימלי, אבל מכאן ועד באמת לפרוץ את השערים ולפרוץ את המסגרת התקציבית של הביטוח הלאומי על רקע הדברים האלה, זה דבר שבהחלט לא מתקבל על הדעת. עורך הדין דוקטור יונה שרקי, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. מחאה צבעונית הייתה היום מול הכנסת, זברה ואריה הפגינו שם לצד עובדי הספארי. שלום לך, עורך הדין אורי ברזילה, יושב ראש דירקטוריון הספארי. שלום רב. ראיתי כן. שם כל מיני בובות של, של זברות, הנה קופים ואריות, אנחנו רואים מה בעצם הוציא אתכם מהספארי לספארי שנקרא הכנסת. היה מי שאמר שזו גם הייתה הפגנה הכי ססגונית בזמן האחרון והכי מעניינת. כן, בהחלט. אבל מה שהוציא אותנו זה איזשהו אבסורד שעוטף את המדינה בהקשר הזה של הקורונה. ובאמת בזמן שגני החיות סגורים והפארקים פתוחים, שמורות הטבע פתוחים, מערת הנטיפים פתוחה, אבל הספארי סגור. למה בעצם, אם מישהו מסביר לכם למה הספארי סגור? האמת, את לא תאמיני, אבל אתה שואל את מנכ"ל משרד הבריאות, ואתה שואל את גמזו, ואתה שואל את משרד הבריאות, אתה לא מצליח להבין מהם תשובה. הם לא גם מסוגלים, הם חושבים ואומרים בעצמם שנפלנו בהגדרות פחות או יותר בין הכיסאות. אוקיי, יש בזה היגיון, כלומר, מדינה היא גדולה מאוד, יש המון המון פרטים שצריכים התייחסות, אז הם אומרים, אוקיי, נגיד, פארקים כן, ואני לא יודע תחת מה אתם נופלים, מוזיאונים, זה העניין? אז לא, היינו יותר קרובים, נראה לי שאנחנו יותר קרובים לשמורות טבע, לאתרי מורשת או משהו, אנחנו יותר דומים לגנים לאומיים. אבל פשוט אנחנו לא גן לאומי בהגדרה, כי לא הגדרנו את עצמנו ככזה. אבל גם בתחנות רדיו יש לך תחנות ויש פיין טיונינג. צריך לעשות התאמות נכונות ולעבוד באמת בהיגיון. מה ההיגיון? אוקיי, אז אני מניחה שלפני שיצאתם עם כל הזברות והלמות, ניסיתם להרים טלפון, ואתה אומר לא קיבלתם כל פתרון. לא קיבלנו תשובה, שאלתי את חזי לוי, הוא אמר, אני לא יודע ולא מבין למה זה ככה. שאלתי את איתמר גרוטו, אומר, אני חושב שבאמת הייתם צריכים להיות פתוחים. גם זה אומר, אנחנו נלחם כדי שתהיו פתוחים. אבל מה, מישהו לא צריך לשנות את התקנות או להגיד לנו תפתחו? עכשיו, מה קורה בפועל? איך זה משפיע על הספארי? עכשיו, הדבר החמור, שאולי הספארי זה לא כמו מפעל שאתה יכול לסגור או להוציא את העובדים לחל"ת ולקבל גם פיצויים. בספארי לא מקבל שקל פיצויים. גם בגלל איזושהי נפילה בין הכיסאות, כאשר המדינה קבעה שעמותות עירוניות וחברות ממשלתיות זכאיות לפיצוי, וחברות עירוניות לא זכאיות. 98% מתקציב הספארי הוא תקציב של מבקרים. כשאין מבקרים, אין תקציב. אבל החיות לא יוצאות לחל"ת. הן צריכות להישאר וצריכים שמישהו יתחיל בהן. צריך אוכל, צריך וטרינרים. והעלויות הן כמעט אותן עלויות בתקופה הזאת. אנחנו נכנסנו לגרעון מטורף של 10 מיליון, רבע מתקצב הספארי, וזה רק בגין הסגר הקודם. וואו. אנחנו הולכים והמצב הולך להחמיר. מה שלום החיות? החיות עצובות. הן רוצות לראות קהל. כן, מרגישים את זה? מרגישים. אם אתה הולך לפי ליד הכלוב של השימפנזים, הם מאוד מאוד מתרגשים לראות אותך, ולראות חוויה אנושית סוף סוף, ויש חיות שמגיבות. סוף סוף לא בזום. בדיוק לא בזום.
ובאמת, אני אומר את זה גם לממשלה וגם לציבור, שיקחו את ההחלטות הנכונות. ובמידה ולא, אנחנו לא נוכל להישאר אדישים לאפשרות שבעלי החיים ייפגעו. ובנקודה שבהם אנחנו נרגיש שרווחת בעלי החיים נפגעת, או נוצר אפילו צער בעלי חיים, אני לא מוכן לעבור על חוק צער בעלי חיים, אבל לא לעבור על חוק הקורונה. אני אעבור קודם על התקנות של הקורונה, ואפתח את הספארי כדי לא לפגוע בבעלי החיים, כי החוק הזה יותר חשוב. אגב, גם בירושלים יש את גן החיות התנכי, מה איתם? גם נמצא באותו מצב שלנו. הוא זכאי לאיזשהו פיצוי, בגלל שהוא מוגדר קצת אחרת, כעמותה, ואנחנו מוגדים כחברה, אבל בכל זאת המצב שלו קשה מאוד גם כן, ושל שאר גני החיות ברחבי הארץ. ובאמת אני חושב שבמעשה קטן אנחנו יכולים לטפל בבעיה הזו. טוב, אני מקווה שמישהו שומע. תודה רבה שהיית איתנו, עורך הדין רועי ברזילה, יושב ראש דירקטוריון הספארי. ערב טוב. מי שכונה קייס הקייסים, הדנה טקויה, הלך לעולמו ביום ראשון, יום אחרי שאשתו נפטרה בשבת האחרונה. יכול להיות שלא שמעתם על זה בערוצי טלוויזיה אחרים. אנחנו כאן כדי ללמוד ממנו, מדמותו, ונמצא איתנו עכשיו הרב יפת אלמו, מתלמידיו של הקייס. שלום לך. שלום, ערב טוב. אני משתתפת קודם כל בצערך, בצער העדה כולה, באמת אחד מגדולי העדה. תספר לי עליו. נכון. בעצם אני למדתי אצלו מגיל צעיר, מגיל מאוד ילד, כשבבית ספר באמבובר, שם לימד תורה, היזק את הילדים. הוא נשאר עד מותו ציוני מובחק. ציוני, אז אם יש מבשרי ציונית, הוא היה המבשר הציוני, וחי עד עצם היום הזה. איש מיוחד. הוא היה בעצם סוג של הכהן הגדול נכון, של העדה. מה, נכון. איך אומרים את זה באמהרית? קייס הקייסים, ליק הכהנת. ליק הכהנת, זה בעצם הכהן הגדול. נכון, הוא היה ליק הכהן, הוביל את הקהילה בתקופה הכי קשה של הקהילה באתיופיה, שהשלטון הקומוניסטי היה אנטי, נגד כל הדתות וגם נגד הקהילה. הוא הלך נפגש בלי למצמץ מים את העיניים שלו, הוא נלחם אחד עם האנשים, עם זקני העדה, על קיומה של הקהילה כקהילה יהודית. והוא אמר שאנחנו, מה אתם רוצים מאיתנו? אנחנו יהודים, אין מה לעשות. ברחו, הצעירים ברחו, הם ברחו, כנראה שהלכו. אתה לא יכול להחזיק אותם, גופנית הם גם תחזיק אותם, נפשית, רוחנית הם שם. זה אין מה לעשות, אמר לממשל. אני רוצה להתרכז בכמה דברים. האיש הזה, האיש הזה הוא איש מיוחד. האיש הזה הוא אחד האנשים שמחיפש דרך איך ללכת בין הטיפות. כפי שידוע לכולם, הכהנים, כהני הקהילה, קייסים, מול הרבנים, הייתה מחלוקת קשה, חריפה מאוד. ואז אנשים הלכו, שאלו אותו, מה אתה מציע, אדוני? והוא אמר דבר אחד שלא ישכח. אנחנו עזבנו את הארץ אתיופיה כדי להיות חלק מהעם. לא באנו להיפרד ולשבת באיזה קבוצה, באיזה חר. אם זה היינו צריכים לשבת בחר, היינו נשארים שם. כאן באנו להיות חלק מהעם. אז שאלנו אותו, אוקיי, אם אתה אומר את זה, כל ההלכה שישנו בהלכה היהודית האתיופית, מה תעשה? אז צחק, הוא צחק. כל כך יש הרבה דברים משותפים. למה לנו להתקל על הדברים שאינם משותפים, אינם בהקשר של ההלכה היהודית המודרנית? למה להתקל? יש המון דברים למצוא את הדרך הזה. את המשותף. את המשותף. על זה שילם המון. כמעט הרבה הקייסים התנגדו לעמדה הזה. כי הוא היה מוכן קצת לוותר במקום של המנהגים של העדה האתיופית, כדי להתקרב למנהגים שהיו נהוגים פה, נכון? כדי לחפש את המשותף. הייתי מגדיר את זה, הוא חיפש משהו משותף בין המנהג של הקהילה באתיופיה לבין המנהג המקומי. זאת אומרת, הוא חיפש משהו שבינינו שיכול להיות. עובדה, היום הרבה צעירים חולקים בדרכו, והקייסים, הכהנים, עדיין על הגבול.
והם חושבים שהוא אנטי למסורת. הוא לא היה אנטי, אני רוצה שמי שמסתכל יבין. כסעדנה הוא לא היה אנטי מסורת של יהדות אתיופיה. הוא רק חיפש דרך, הוא חיפש, הוא תמיד אמר, בשלום יש חיים, במריבה אין חיים, הוא היה אומר. ותמיד ידגיש לנו, גם בטר לצעירים שהלכו ללמוד אצלו, תמיד תהפסו את הדבר החיובי. תהפסו משהו משמח אנשים. והבן שלו... אל תלכו לריב, אל תעשו, זה תמצאו כל דבר, כל כך התורה היא גדולה, היא רחבה, יש לה המון דרך, למה ללכת לצער? תמיד הוא אמר. על כך הרבה, הרבה, כלומר, חלק מהקסים התנגדו לגישה הזה, פשוט מתוך אי-הבנה. לא היה נגד, גם כשאלנו אותו, תגיד, אנחנו את המנחג שלנו נעזוב במה שהיה לנו? לא. הוא אמר לא. איזה מנחג שמתנגד תראו לי, איזה מנחג? שבת הוא שבת, חגים זה חגים. איפה? אז אמרנו לו, תמצאו את הדרך. כל כך יש המון דרך למצוא. והוא גידל את הבן שלו בעצם להיות הרב הראשי של העדה האתיופית. נכון מאוד. הבן שלו הוא הרב הראשי עד לא מזמן. הוא הרב הראשי ויש עוד צעירים שהם, הבן השני גם הוא נעשה רב לא מזמן. ואנשים, הוא גידל ילדים שהולכים לפי המסורת היהודית, ובאמת, באמת, והם גם הפסים את הדרך הנכונה ביותר. אני חושב שכולנו, מדינת ישראל הרי שהוקמה על ידי גלויות שונות מארצות השונים, אם כל אחד ילך בתפיסה זה, אז המדינה תיראה אחרת. צריך למצוא את המשותף, ולכן היפס תמיד הרב עדנה, כס עדנה, איש מיוחד, היפס את הדרך הטובה ביותר כדי למצוא את השביל, כדי למצוא את הדבר הנכון ביותר. תספר לי עוד משהו שלמדת ממנו. למדתי ממנו אחרי שבאתיופיה היה בית ספר יהודי. אז גם היו ילדים נוצרים שבאו ללמוד אצל בית ספר של היהודים. אז כשיש מריבות, תמיד היה אומר, אתם תזכרו את זה. כל האנשים, גם אם אמונתם היא שונה מאיתנו, הם ניברו בצלם השם. הם דומים לנו, בכל הבחינות. ואתם פוגעים בבית שלהם, זה בית שלהם, בית ספר הוא שלהם. אם אתם תפגעו בכם, אוי ואבוי לכם. זה תמיד הוא נתן לנו להבין גם את השונה, לקבל אותו איך שהוא. לא להתנפל עליו, לא להתנקל עליו. איש מיוחד, באמת, על כך זה העמידה, הציבורידה, בני הקהילה ידעו, הוא לא עזב את המסורת שלו, כן. הוא שמר את המסורת שלו, הוא תמיד חיפש את הדבר החיובי ביותר, שהשם יודיע, הקדוש ברוך הוא, ישים אותו את נפשו, אחד עם אברהם אבינו, עם ישחק, עם יעקב, בגן העדן. הרב יפת אלמו, מתלמידיו של קייס עדני, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה שהזמנתם אותנו, זה פעם ראשונה שערוץ 20 שאני, זה, אני חושב שקהילה גם, תדע לעתיד. תודה רבה. תודה רבה, תודה. אנחנו לעניין הבא, במשרד החינוך במרוקו החליטו להכניס את מורשת וההיסטוריה של יהודי מרוקו לספרי החינוך. כמה זה קשור גם לתהליכים שקורים עכשיו, אולי מבחינה דיפלומטית, מול מרוקו. איתנו עינת לוי, חוקרת בפורום לחשיבה אזורית. שלום. שלום רב. בואי תספרי לנו קודם, אנחנו התוודענו לדבר הזה דרכך, תספרי קודם מתי זה הוחלט ומה יהיה שם בספרים. אז אולי צריך לפתוח ולהגיד שאנחנו יודעים ומכירים שיחסים בין יהודים למוסלמים במרוקו הם נהדרים אפילו, חמים מאוד. אבל האמת שיהודים לא נכחו בספרי ההיסטוריה עד שנת הלימודים הנוכחית, והפעם מרוקו יוצאת עם ספר חדש שנקרא מדעי החברה, ספר רב תחומי, שהוא לא עוסק רק בהיסטוריה, אלא עושה גם בגיאוגרפיה וגם בחינוך אזרחי. ותחת הספר הזה בעצם מכניסים את היהודים, לא כאיזה אחר זר, אלא ממש חלק מהחברה המרוקאית שצריך ללמוד עליה. מה בעצם, מה הפרטים שעולים משם? עד כמה מסופר על הקשר החם שהיה ליהודים, עד כמה הם היו ככה מושרשים עמוק בתוך מרוקו? אז ההיסטוריה של היהודים היא מאוד מאוד ארוכה, היא מעל 2,000 שנה של היסטוריה יהודית במרוקו. מה שמשרד החינוך עושה, הוא בוחר אפיזודה אחת
ולא במקרה, הם בוחרים את התקופה של השושלת האלווית, זו השושלת ששולטת במרוקו בעצם מהמאה ה-17 עד היום, המלך מוחמד השישי הוא מגיע מהשושלת הזו, והם מספרים את קורותיה ומציגים אותה כשושלת שבעצם כיבדה ועשתה מקום ליהודים, עוד מהתקופה של אותו סולטן מוחמד בן אבדאללה, ששלח את היהודים ליצור קשרים עם אנגליה בשמו מסווירה, מהעיר בדרום מערב מרוקו, ועד מה שקרה בינואר האחרון, שזה בעצם הביקור של מלך מרוקו בסווירה, כדי לפתוח בית זכירה, בית זיכרון לשימור המורשת היהודית. אנחנו יודעים שהרבה מאוד ישראלים, גם כאלה שהם יוצאי מרוקו, אבל גם שלא מאוד מאוד אוהבים ללכת למרוקו, גם בגלל מה שיש להציע למרוקו עכשיו, אבל גם התרפקות על היהדות המרוקאית, נקרא לזה ככה. אולי תרחיבי קצת, חוץ ממה שהולך להיות, או מה שכבר נכנס לספרי הלימוד. מבחינת הגעגוע, בואי נדבר על געגוע. אני חושבת שלחברה הישראלית יש מרחבי געגוע. ואחד מהם הוא לגמרי מרוקו, בעצם מקום שעדיין משמר איזשהו שורש עמוק, שנמשך, כמו שאמרנו קודם, מעל 2,000 שנה. וגם מאפשר אפילו ביקור שהוא באורח חיים יהודי, עם מסעדות כשרות, ובתי כנסת זמינים ופתוחים, עם עניין. זה משהו של... לא כל כך פשוט למצוא במקומות אחרים. נכון. אז אולי זו הדלת הפתוחה קודם כל של מרוקו בכלל היהודים, עוד לפני שיש הסכמים ודברים רשמיים כאלה ואחרים, אנחנו מדברים פה על איזשהו חיבור תרבותי שהוא בעצם, אני קוראת לו קשרי תפוצות. זה לא קשרים רק בין מדינת ישראל או מדינות אחרות בעולם הערבי, פה יש קשרים בין מרוקו לבין התפוצה המרוקאית שלה שחיה פה בישראל, ואגב, זו התפוצה המרוקאית השנייה בגודלה בעולם, אחרי צרפת. כן. והיא גם מוכרת בדוח רשמי של משרד התפוצות המרוקאי. לא איזו אמירה כזאת שיכולות לזרוק פה לאוויר, אלא ממש יש לזה אסמכתה. כן. אגב, מצבם של יהודי הקהילה היום במרוקו הוא קצת יותר מורכב, הוא לא הדבר הכי אידי. לגמרי. אני חושבת שהקורונה... זה הפחד שלי האישי, אני חייבת לשתף, שזה גם ככה הקהילה היהודית הולכת ודועכת, מספר היהודים הולך ויורד במרוקו, והקורונה עשויה להיות הדלת האחרונה, לפחות ברמה האנושית של היהודים עצמם שגרים שם. יש שם אנשים מבוגרים, קודם כל הם נמצאים כאוכלוסיית סיכון, כן. או שהם עוזבים לילדים שלהם שגרים מחוץ למרוקו, בצרפת או בישראל או במקומות אחרים. זה הבעיה אחרים. שהאוטומט של רבים מהם זה לנסוע או לצרפת או לקנדה, איכשהו ישראל לא מצליחה להביא אותם דווקא לכאן, ואולי בעניין הזה צריך לעשות מאמצים גדולים יותר. וגם לשאול אותם איפה הם בעצם רוצים להיות, כי בסוף הם הולכים אחרי המשפחה, זה הערך המרוקאי הגדול. קודם כל המשפחה, יכול להיות שאפילו לפני ישראל. כן. אז ספרים בערבית, במרוקו, שמספרים על מורשת היהודים וההיסטוריה היהודית, בהחלט מעניין ומשמח. עינת לוי, חוקרת בפורום לחשיבה אזורית, תודה רבה שחשפת אותנו לעניין הזה. תודה לכם. לקראת סיום, בואו נראה הצצה מהתוכנית שהולכת להיות היום, ב-10:30 בלילה. עדן הראל מראיינת את איה קרמרמן. יש רגע בלידה שאתה רואה את הנשמה נכנסת לגוף של הילד שלך. זה לא כמו שראינו בנשיונל ג'אוגרפיק, שהפרה ממליטה והגור קם לו ורץ לו והכל. זה לא אותו דבר, יש פה רגע שהוא אלוקי. עכשיו, לא ידעתי שזה אלוקי, ולא ידעתי חלק ליד השם, ולא ידעתי את כל הז'רגון הזה שאנחנו יודעים היום. לא היו לי את המילים האלה בכלל. כאילו, נשמה זה נשמה, בוא נלך לים. כאילו, ברור. שם יש חול, אין קודש. אבל הייתה התעוררות של הנשמה. הנשמה התחילה ככה לדבר. ואז איך בעצם הגיע הכיסוי ראש? אני קופצת וואי, לך. וואי. זה רגע קשה. אני אגיד לך משהו. קודם כל, הכיסוי ראש הגיע פעמיים. פעם אחת שאילי חזר מהגן, היינו כבר בגן סיגל, בגן דתי. הוא אמר, אמא, אני חושב שאת צריכה לשים כיסוי ראש, ואז כמעט עשיתי תאונה, ואמרתי לו,
כאילו מה? אז הוא אומר לי, כן, ככה אמהות צדיקות נראות וזה, והיה לנו דיון, אז שמתי כיסוי ראש, כי בן אדם, בן שלוש, מבקש ממני, נראה לי אך טבעי. ואז בעלי לא יכל להסתכל עליי כמה ימים, ועשיתי התייעצות והורדתי את הכיסוי ראש. איך את נראית? נהדר. זה היה כזה. ואז בת, זה היה לפני בערך 12 שנה, בת חברה שלנו, חלתה במחלה. וברגע שידעתי שהיא תהיה בלי שיער ותצטרך כיסוי ראש, לא, אמרנו לא. לא, נו, אמרנו לא. אבל את הבטחת שלא, זה בסופני, נו. אמרתי, לא תלך כיסוי ראש בלעדיי. והיא לא הלכה עם כיסוי ראש, היא הלכה עם קרחת, אבל אני הלכתי עם כיסוי ראש. אתם סקרנים כמובן, ב-10:30 כאן עדן הראל מראיינת את טאיה קרמרמן. אנחנו סיימנו, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.